עכשיו אנחנו נדבר על גלים. מוברש, ביץ' ווייבס, כל אחת קוראת לזה בכל מיני שמות. את יודעת מה זה מוברש ואת יודעת מה זה ביץ' ווייבס? מה ההבדל? כאילו זה נשמע לי אותו דבר, שפשוט... לא, יש הבדל. ביץ' ווייבס זה משהו שהוא יותר אוורירי. ביץ' ווייבס, אוקיי? אני יצאתי מהים. אני כלבה ויש לי שיער ממש יפה שמסתדר כמו שהוא. כן. אוקיי. למה? את לא כזו? יש לך החלקה. אני לא נכנסת למים כי זה עם מלח. לא, ברור שאני נכנסת. פעם לא הייתי נכנסת, אבל כי היה לי טלטליפה, לא ביץ' ווייבס. הבנתי, אבל את מבינה על מה אני מדברת? תמונה מה זה ביץ' ווייבס? תמונה מה זה מוברש. זה שני דברים שונים, הטקסטורה היא ממש שונה. המוברש זה כאילו הרבה יותר מסודר גלי? כן. ויש את הביץ' ווייבס שזה יותר כזה, קליל כזה, אוורירי יותר, כמו שהיה לי בסרטון הקודם, אם בא לך להבין. שווה, וואו. כן. אז אם אהבתם, אבל עדיין יש לכם שאלות, משהו שהוא לא ברור, שלא יושב לכם עד הסוף, תכתבו לנו או כאן בתגובות או בפרטי, ואנחנו נענה לכולם.